מזל טוב. כולם אומרים ככה. קודם כל, אתה דיפר תהילים? אולי? כן. עכשיו נגיד עכשיו פרק תהילים לרפואה שלמה לרב חיים. דיפר תהילים. נגיד ככה. חיים. חיים. אליהו חיים. אליהו. אליהו. מוישה. מוישה. בסדריות. חיים. בן. ביילה. בן ביילה. בן ביילה. לרפואה. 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 שלמה. שלמה. אני רוצה בבקשה, איפה הסוכריות? שיר למה לא זה סוף.